זה לא דוגמה. אמר אוקיי, אחרי מלחמת העולם השנייה באירופה, יש נתונים, בוא נראה כמה זמן, יש מחוזות שיצאו יותר עניים, יש כאלה פחות עניים, בוא נראה איך זה נסגר שם, מה יצא? 50 ל-60 שנה. הלך בדק את היפנים, 50 ל-60 שנה. הלך, עברו כבר בינתיים מאז הרבה שנים, ובשנות ה-80 מדינות דרום אמריקה עברו סוף סוף ממשטרים דיקטטוריים צבאיים לדמוקרטיה. עברו בינתיים 30 שנה, מה קרה מאז? פחות או יותר, סגרו חצי מהפערים, תבדקו באסיה, גם כן, פחות או יותר, סגרו 50% מהפערים. יש קצת יותר, יש קצת פחות, אבל סדר גודל. יש רק 2 מקומות עלי אדמות, שזה לא עובד. אחד, אפריקה שמתחת לסהרה. אגב, וזה, אם את רוצה, תזמיני אותי, אני אבוא איתן הרצאה למה. אין בעיה. חקרתי את זה כדי לנסות ולגלות, כי המקום השני זה ישראל, אמרתי, כל מה שאני יודע על ישראל אני כבר חקרתי, אני יודע. מה שאני לא הצלחתי לדעת, אני כבר לא אלמד. אולי אם אני אחקור את אפריקה, אני אגלה משהו חדש. לא גיליתי. גיליתי על אפריקה, אבל לא רלוונטי לישראל. אלא אם כן, היה לנו פה סחר עבדים, עדיין יש את זה פה, בסדר. עדיין יש את זה פה. בקיצור, יש רק 2 מקומות שזה לא עובד. עכשיו, בישראל זה לא עובד, למרות שזה עבד. אנחנו, כשקמה מדינת ישראל ב-1948, היינו עם שליש מהתוצר לנפש בארצות הברית. בתחילת שנות ה-70, אחרי 25 שנים, הגענו לשני שליש. חצי 25 שנים, חצי מהעבודה. כמה אנחנו היום? 50%. פחות מ-62. בגדול, מתחילת שנות ה-70 ועד היום, 40 שנה, ירדנו באיזה 10%, כן, מ-67 ל-62, 7%, אבל נעזוב את הירידה הזאת. לא התקדמנו, לא הגענו לשום מקום. המקום היחיד בעולם שהקונברג'נס לא עובד חוץ מאפריקה. עכשיו באפריקה אתה יכול להסביר, יש מלחמות, אזרחים, דיקטטורות, סחר עבדים, מה פה? אני לא אחזור עכשיו על התירוצים של המלחמות וזה, זה שטויות ממיץ עגבניות. מה זה שטויות? זה לא שטויות, אנשים מתים. אבל זה לא הסיבה שאנחנו עניים, העלות של זה למשק היא כמה אחוזים בודדים. זה יכול להסביר למה אנחנו לא 100% מהמוצר הערבי, רק 97. עכשיו, האמת היא שהמחולל העוני המרכזי הוא המדיניות הכלכלית. עכשיו, כמו שאמרתי, המדיניות הכלכלית נפרסת על עשרות תחומים, ולכן אני רוצה להתמקד רק באחד, בהשקעה. למה התחלתי את הסיפור הארוך על הקונברג'נס? כי אמרתי לכם שהקונברג'נס מתרחש גם בגלל צד הביקושים, כוח הקנייה של האזרחים, וגם מהצד של ההיצעים, זאת אומרת ההשקעה באמצעי ייצור. אז היום אני רוצה להתמקד בהשקעה באמצעי ייצור. אגב, כשאנחנו הכלכלנים אומרים בעלי הון, אנחנו לא מתכוונים לאנשים עם שטרות. אנחנו מתכוונים שאנשים שבעלים של אמצעי ייצור. המעסיקים. לצורך העניין, שלדון אדלסון, הוא בעל הון? לא. הוא עשיר מאוד, הוא לא בעל הון. למה? כי אין לו אמצעי ייצור. ישראל היום 100 איש, בסדר. נוחי דנקנר, שאולי שווה מאית משלדון אדלסון, הוא בעל הון פי 100 יותר גדול ממנו, אם לא פי 1000. בסדר? לא, לא פי 1000, 500. אז כשאני אומר בעלי הון אני מתכוון לאמצעי ייצור. עכשיו, אם אנחנו מדינה כל כך ענייה, למה אנחנו לא משקיעים יותר באמצעי ייצור? למה שיעור ההשקעה הפרטית בישראל הוא כל כך נמוך? כי אם הוא כל כך נמוך, אנחנו גם לא נסגור את הפערים האלה בחיים. נכון? כי גם אם איזה נס יגדילו לנו את כוח הקנייה, יורידו לנו מיסים עקיפים ולא יעלו, אז אנחנו נזמין מוצרים ושירותים שמישהו ייצר, אבל כדי שמישהו ייצר הוא צריך להשקיע. למה הוא לא משקיע? למה ההשקעה פה כל כך נמוכה? עכשיו, כדי לדבר על ההשקעה, אפשר לחלק אותה לכמה מישורים. מישור ראשון, ההשקעה הציבורית. ההשקעה שהממשלה עושה. נכון? היא בונה כבישים, או מזמינה בנייה של כבישים, רכבות, חשמל, וכן הלאה וכן הלאה. זה אמצעי ייצור, כי זה ללא חשמל אתה לא יכול לייצר. עכשיו אני רוצה לספר לכם
סיפור. ביום הראשון שלי בתפקיד החשב הכללי, בשעה 12, לא יותר מ-12, זאת אומרת אחרי 3 שעות בעבודה, התחלתי ב-9. דופק על הדלת, מישהו וממש מציץ. פותח את הדלת ומציץ. אורי יוגב, ראש אגף תקציב. אומר לי אורי, שאגב, כשביבי מינה אותי, הוא אמר לביבי שזה טעות איומה ונוראה. אני לעולם לא יצליח להבין את התרבות הארגונית של האוצר, ולכן אסור לו למנות אותי. הוא באמת צדק. בכל מקרה, אומר לי, תשמע, יש חוזה על השולחן שלך, שממתין כבר 4 חודשים לחתימה, וחבל על כל רגע, זה חוזה של כל תוכנית הפיתוח של הרכבת. למה לא נחתם? החשב הכללי הקודם עזב ב-30 ליוני. אני סירבתי להיכנס לתפקיד, לא רציתי לתפקיד הזה. אז 4 חודשים לא היה חשב כללי, עד שהסכמתי. בינתיים החוזה מחכה. אמרתי לו, איפה הוא? מה נהיה על השולחן שלך? אמרתי לו, בסדר, אני מבין על השולחן, אבל תראו, כשמישהו אומר על השולחן, הוא מתכוון אצלך באגף, או לא פיזית בשולחן. הוא אומר, בסדר, אצל מי? אצל איזה סגן, אצל מי? על השולחן שלך. אני אומר לו, מה זאת אומרת? על השולחן עצמו? איפה? תסתכל. איפה? הוא ריק. השולחן גדול, ריק. אמר לי, מה, אתה צוחק עליי? אני אומר לו, תשבע לך, איפה? בוא, כנס תראה לי. אני זוכר את עצמי, עושה ככה, מסתכל, אמרתי, אולי יש ארגז מתחת לשולחן, ואני מפספס, אני לא ראיתי, כולה אני 3 שעות פה. אמר לי, הנה זה! מרים דף. למען ההגינות היה מודפס משני הצדדים. ספרתי 22 שורות. חוזה לרכש, או להזמנה, חוזה בין רכבת ישראל לממשלת ישראל, או החשב הכללי, לרכוש הקמה של רכבות ב-20 מיליארד שקלים. רכבת, נניח, כבר אני לא זוכר את השורות, כן? אבל עכו כרמיאל 3 מיליארד. יפו זה 2 מיליארד, בת ים זה 1.5 מיליארד. ככה. 22 פרויקטים, כל אחד מאיפה לאיפה וכמה מיליארדים זה. אני אומר לו, בסדר, הבנתי, זה התמצית, אבל איפה החוזה? אני עושה החוזה. זה החוזה. תשמע, אני לא חותם על הדבר. נראה מה הבעיה? אני ניהלתי את המשא ומתן בעצמי. אמרתי לו, מה הבעיה? תשמע, אני הייתי סמנכ"ל הכספים של דרך ארץ. כולה פרויקט של 6 מיליארד, לא 20. אז אין לי הרבה ניסיון. אז החוזה שלנו היה 20,000 עמודים. אתם יודעים למה 20,000 עמודים? מישהו פה קנה בית בחייו? עזוב בית. מישהו קנה פליימוביל? כן. לילד. חוברת הוראות. אין מפרט טכני, 4 עמודים? כן, 4. כשאתה קונה פליימוביל, יש מפרט טכני של 4 עמודים. כשאתה קונה בית, החוזה הוא לא 100 עמודים, כל המספרים הטכניים? חבר'ה, כשאתם בונים כביש, יש מחלפים, אתה צריך לתאר את המחלפים, מה העומק, מה הגודל, מה הכיוון, כמה ברזל, כמה בטון, באיזה גובה, כמה נתיבים. זה לא כביש. עכשיו, מה עם הסטטוטוריקה? ביטוחים, מימון, לוח זמנים, quality of service, אחריות, הפקעות, אדמות, ארכיאולוגיה, דברים, אין פה משהו! אם אתה קונה כביש ויש בו 4 מחלפים, אז מה? אתה לא צריך לתאר את המחלף כדי שתקבל משהו? למה החשב הכללי מחלפים? החשב הכללי חותם על כל חוזה של המדינה. צריך תמיד 2 חתימות. המזמין, נניח משרד התחבורה, והכספים, 2 חתימות בלתי תלויות אחת בשנייה, כדי לעשות checks and balances. לא, משרד התחבורה, החשב הכללי. דרך ארץ, סמנכ"ל הכספים, סמנכ"ל הכספים מבין מה זה בכלל? סמנכ"ל הכספים, היה לו זכות חתימה עצמאי,
זכות חתימה עצמאית שלא כפופה למנכ"ל. המנכ"ל לא יכול להורות אותו לחתום, צריך שתי חתימות. אבל אם תתעסק במקרה ובזווית שלו, הוא היה מחלקת הנדסה. לא, אבל הוא צריך לוודא שיש בדיקה הנדסית שתומכת במפרט הטכני, ושהיא נעשתה בצורה ראויה, ושההליך של הבדיקה הוא ראוי, ושיש הליך של ביקורת אוקיי, אני קונה. מי ערב לי, מי בודק את זה שסיפקת לי את מה שאתה התחייבת? איזה אחריות אתה אחראי? היה היום גם של אגף התקציבים. כל משרד האוצר, וכנראה שגם בחשב הכללי, שאתם נכנסים לדברים הרי מה, חלק מהמחאה החברתית זה בגלל הריכוזיות בידיים. נכון שהמערכת צריכה להיות תקינה ולעבוד כמו שצריך. הדוגמה... איך קוראים לך? הכיוון הוא... יוסי. בוא נעשה סדר. הכיוון הוא בסוף ההרצאה... אני נהנה מאוד מההרצאות שלך, אבל קראתי לגבי הדוגמה הזאת. בוא נעשה סדר בדיון. בוא נעשה סדר בדיון. אחד, אני מציע שתעיר אחרי שתשמע עד הסוף. אין שום בעיה. בסדר? סדר. וב' אני מתחייב לא ללכת לפני שאני אתן זכות לשאלות ולהערות. בסדר? הסכמתי. בכל מקרה, לקחנו את החוזה, אין בו לא הגדרה אמיתית של מה מסופק, של המוצר שמסופק. לא ברור מה האחריות, לא ברור חלוקת הסיכונים, סתם, זה נייר. אין את החוזה, נמצאת לכל כלום. סעיף הזה? שום דבר. איך הגיעו עכשיו למספרים יותר האלה? מזה, איך הגיעו למספרים? מדבר שאין אפילו תכנון מפורט. סתם? הרכבת אמרה 25 מיליארד, האוצר אמר 15, עכשיו בוא נגיד עכשיו אמרתי אני לא חותם. אמר לי אין שום בעיה. שום בעיה, אין שום בעיה, אל תחתום. אמרתי לו, אתה כועס? אני לא, מה פתאום? אתה לא תחתום, בסדר, הלך. עוברים 6 דקות. טלפון מביבי. מה אתה לא חותם? כל תוכנית הרכבת, הפיתוח, עתיד הצמיחה של המשק. אמרתי לו, תשמע, אני ארד אליך 2 דקות רק כדי להסביר, ירדתי אליו, אמרתי לו, אתה רוצה לחתום? יש לי סמכות לחוק יסודות התקציב וחוק נכסי המדינה להציל את הסמכות. אני אציל לך את הסמכות, תחתום אותה רק בחקירה. כשיחקרו לאן הלך ה-20 מיליארד ולא קיבלו כלום, תלך לבד. לא, לא, רגע, מה? אני אסביר לך, כשאתה קונה, קנית בית? קנית. היה מפרט טכני או שאמרת, אני קונה בית ב$100,000, נניח, תספק מה שנראה לך, הוגן כבית. זה נראה לך או לא אתה צודק? מה אתה רוצה? אמרתי לו, בדרך כלל זה היה חוזה 20,000 עמודים, הגדירו בדיוק, שלא יהיה שום מחלוקות. אמרתי, אבל זה ייקח 2. אמרתי, אז אני זורם. יש לי רק סעיף אחד, אני רק שורה אחת. יש 22 ו-23, מה קרה? בסדר, מה אתה רוצה? חברת בקרה בינלאומית בלתי תלויה שמדווחת אליי, ואני לוקח אותה, אני בוחר אותה, היא מדווחת אליי בלבד, והיא מאשרת כל צ'ק לפני שאני חותם. היא מאשרת שהם בונים on time, on quality, on budget. חותמים, אני נותן. זה הגיוני. בסדר, הוספתי. הרכבת במשרד התחבורה, לא מוכנים לך. אומרים, מה אתה מהנדס? אתה תבדוק? מי אתה בכלל? מה אתה מבין מהחיים שלך בכלל? אנחנו נבדוק. כמו שבדקנו עד היום. בנק ישראל ומבקר המדינה בשני דוחות נפרדים גילו שהממשלה מעולם לא סיימה פרויקט תשתית on time, on budget, on quality. שאני לא מדבר אתכם על פערים של 30%. זה משהו שקיים אבל בעולם כולו. לא, לא עד כדי כך. לא עד כדי כך. אין כאן סופרת אפריקה, זה כבר אמרנו, אפריקה מתחת לסהרה. לא צריך להגזים. עכשיו, רגע, סרבו לחתום. סרבו, לא צריך. אל תחתמו, אני גם לא חותם, ואין חוזה. חצי שנה נשברו. חתמו, רכבת חתמה, לקחתי חברת בקרה, עשינו מכרז בינלאומי. אגב, למה חברת בקרה בינלאומית ולא ישראלית? שיטה דבר שני, לא קשורה. זה, הרכבת שופכים עשרות מיליארדים. פה, כמה אתה משלם על בקרה? $1,000,000 לכל היותר.
הפיתוי של חברה ישראלית שתמשיך לחיות בענף הזה, בשוק הזה, במדינה הזאת, ולהמשיך להיות תלויה בעבודות שיצאו לה ממי? $100 מיליון מזורגבים האלה, או מעשרות מיליארדים של הרכבת ודומיה? הם לא יעיזו לריב. כי אם הם יעשו את עבודתם נאמנה, הם יצטרכו לריב עם הרכבת. חברת החשמל לא תיקח אותם, מקורות לא תיקח אותם, מי ייקח אותם? מי צריך מבקר שעושה את עבודתו? זה עוד תעלול שלא נשמע. אז אני חייב חברת בקרה בינלאומית שיש לה רפיוטיישן שהיא לא תלויה בשוק הישראלי כדי ליצור אי תלות. יצאה חברה מאוד רצינית, נחתה במכרז, ושלחנו אותה, נתתי להם 3 חודשים ללכת למפות את מה שקורה ברכבת ואת התוכניות. חזרו אחרי 3 שבועות, אמרתי להם 3 חודשים, תעשו עבודה יצונית, אמרו לי, לא, סיימנו. מה הממצאים? אמרו, תשמע, אם הייתה פה חברת הרכבות הכי טובה בעולם, סיפור אמיתי אגב, אני לא מגזים בכלל, אם הייתה פה חברת הרכבות הכי טובה בעולם, ואין לך פה, אם לא הבנת, אז היא הייתה בונה את הקווים שרשומים פה במינימום של האיכות. אתם יודעים, ככל שאיכות יותר גבוהה זה יותר עולה, אבל במינימום של האיכות, לא משהו אקסטרווגנטי. במינימום זה עולה לה 30 מיליארד שקל ולא 20. אם אתה תיתן את ה-20 האלה, הם ישקיעו אותם באדמה, ואם אתה מתכוון לנסוע על 70% קו, כל ה-20 ילך לפח. מה יקרה בתום ה-20? יבואו ויגידו עוד 10, או הלך ה-20. זה דבר ראשון. דבר שני, אז אמרתי רגע, דבר שני, אם אני אתן להם, כן, הממשלה תתגייס ותיתן עוד 10 מיליארד, שיהיה להם 30. זה סוגר את העניין, אני רק רוצה להבין, לא שאני בעד, אני רק רוצה להבין. אמרו לי, תשמע, איך נגיד לך את זה ככה? יש פה, אף אחד לא עשה בדיקת כדאיות של הקו. יש פה קווים, איך אני אגיד לך את זה? אומר לי, תשמע, יהיה לך יותר זול לממן מוניות הנוסעים ולבני משפחותיהם לכל ימי חייהם, דור שלישי, יותר זול מלבנות הרכבת. לא כל הקווים אבל חלק. מזכיר לי משהו, בעבודותיי הייתי פעם האסטרטג הראשי של פרטנר. יום אחד, שלא תגידו שאני מספר רק סיפורים האחרים, אז הנה גם על עצמי. יום אחד עלה איזה רעיון שאנחנו נחלק כל לקוח חדש, זה בימים הראשונים, או בשנה הראשונה, כל לקוח חדש, היה לנו 100 לקבל שוברים, איך קוראים לה? מאיה. שוברים משמע, עד עכשיו עשית מנוי, קחי שוברים, 5 שוברים, כתוב עליה מאיה עם התעודת זהות שלך. עכשיו כל לקוח חדש יבוא עם השובר שלך, כל הוא יקבל 10% הנחה. כדי שאת תספרי לחברים שלך וזה. דבר שני, אני רושם לך נקודה. בתום החודש, אני לוקח את כל מי שצבר הכי הרבה נקודות, עד 5 בעצם, אבל כל מי שנניח צבר 5 או 4 או whatever, הכי הרבה, עושה ממנו הגרלה עם רואה חשבון, והוא מקבל חיפושית החדשה, אז זה היה חדשה, באיזה צבע? אורנג'. כתום. כתום, צבע אורנג'. עכשיו, אנחנו גם נצלם את זה שאנחנו נותנים לך את החיפושית ונפיק את זה בסרטי פרסום. בקיצור, השקענו $2 מיליון קודם כל בכמה חיפושיות, קנינו כבר איזה חודשיים. או 3 חודשים, קנינו איזה 4 רכבים, וכמובן בסרטים, קודם כל לעודד, להסביר שאנחנו עושים מבצע, כל מי שיהיה מנוי יקבל 5 שוברים, ואחר כך להכין כבר את כל הקונספט. וקנינו שטחי פרסום בשלטי חוצות ובערוץ 2 וברדיו ואני לא יודע מה, קיצור $2 מיליון. קיצור, זו הייתה, נכנסנו לספר השיאים של גינס כהגרלה עם סיכויי הזכייה הגבוהים מאז ובעולם. מה לא לקחנו בחשבון? מה חדשה, עוד לא הוכחנו את עצמנו. עד שהצלחנו לשכנע מישהו לקנות את השירות שלנו, אז אנחנו עושים ממנו סוכן מחירות, זה מרגיז. מה, אני עובד אצלכם? כוסוכתכם. אז פחות או יותר השתתפו בהגרלה, היו איזה
15 עם שובר אחד, וזה 4 עם 2. בקיצור, ישר נזכרתי בזה, כי אז אמרנו שהיה לנו יותר זול לקחת את ה-19 האלה, לתת להם טלפון בחינם את כל ימי חייהם, יותר זול מ$2 מיליון. כשאנחנו ידעו את הקטע, אמרנו לא נורא, לא נאמר נואש. מה זה משנה מה? כשאנחנו מצלמים את הבן אדם לקבל את החיפושית, מישהו יודע שזה היו רק 4 שהשתתפו בהגרלה? בואו נראה אותו המום מאושר כשאנחנו חושפים את החיפושית והוא מתחכש, וואי, וזה איזה כיף. תודה לאורנג' ולאוריי שהביאו לי עד הלום. אז יצא איזה עולה חדש מרוסיה, בכלל אמרנו, וואלה, שיחקנו אותה, עכשיו נעשה גם שיווק אצל העולים. ושמנו שטיח אדום, מי שמכיר את הבניין של פרטנר בראש העין, שמנו שם, יש שם רחבה גדולה, שטיח אדום ודגלי אורנג' ונופפים ליד דגלי ישראל, צלמים, אתה יודע, וקלוז-אפ על הבן אדם, וזהו, הוא מתרגש, וצועק את החיפושית, ואז הוא מתקרב לחיפושית, וכמובן היא מכוסה, ואז אנחנו נעשה קלוז-אפ על הכתום, ועל הפרצוף שלו, המלא אושר מהכתום, זה המותג. מרימים את הזה. מה הוא אומר המתיה כזה? אפשר להחליף את הצבע? אז ישר נזכרתי בזה. מוניות לכל החיים היה יותר זול. במילים אחרות, גם כשממשלה לוקחת, מאיפה היא תביא את ה-20 מיליארד שקל? מהמיסים העקיפים שלכם, מהמע"מ שלכם. לוקחת לכם את הכסף, היא צריכה לראות מה הנזק מזה שלקחו לכם את הכסף. הרי אתם הייתם צורכים אותו ומייצרים פה תשואה, נכון? למשק. צריכה לחשב, ואז לראות שהיא משקיעה בפרויקט שהתשואה ממנו יותר גבוהה. אז בשביל מה לקחת את המס מלכתחילה? אם אתם למשל צורכים ומייצרים פעילות ב-15% תשואה, אז אני צריך להשקיע במשהו שהוא יותר מ-15% תשואה. אם אני משקיע ב2 או במינוס, בשביל מה לקחתי את זה? מה, אני מנסה להחליש את המשק? לא בדקו, פשוט לא בדקו. עכשיו, כשאתה בודק, אתה רואה. טוב, התחלנו לבדוק. באמת, יש פה איזה רבע מהפרויקטים, total loss, כאילו, בכלל אין כדאיות. ואז הוא אומר לי, תשמע, אבל בוא נתעלם מזה. בוא נניח שלא משנה, ציונות. ציונות לעשות רכבת שלא ייסעו עליה. ציונות, שים דגל. אז אמרתי לו, בסדר, נו, אז יהיה בסדר, אבל לא. למה לא? למה לא? נתעלם מזה, ניתן עוד 10 מיליארד. יהיה בסדר, אבל לא. למה לא? כי כל המסילות בארץ עוברות דרך איילון. באיילון לא שמו עוד נתיב. אז הם ייסעו רכבת על רכבת? אז אם אתה תכננת שהקווים החדשים יזינו רכבות שייסעו בין 1 בלילה ל5 בבוקר, אז זה בסדר, יהיה להם איפה לנסוע, איילון יהיה ריק, באיילון היה 2 מסילות, והם ייסעו. אם לא, אז הם ייסעו נניח מבאר שבע עד 5 קילומטר, יעצרו, יחכו עד 2 בלילה, ואז ייסעו. אם תמצא נוסעים כאלה, אחלה. אז מה צריך לעשות? אומר לי עוד 3 מיליארד בעוד מסילה באיילון, מה לעשות? אמרתי לו, זה on top על ה10? אמר לי, בוודאי. אמרתי לו, טוב, קיבינימט, ניתן עוד 3 מיליארד, זה יעבוד? אמר לי, לא. למה לא? הוא אומר לי, במה הנוסעים אמורים? הם אמורים ללכת ברגל על המסילות? כי אתה רואה ב-22 סעיפים האלה עקרונות? עקרונות. בוודאי, כי אין פה קרונות. אתה בונה קווים, מביא עוד נוסעים, קרונות אתה לא קונה. טוב, כאן זה עוד 4. אמרתי לו, זה 37 כבר הגענו. הוא אומר לי, כן, אבל זה לחברת הרכבות הכי טובה בעולם. ואז אני לא אשכח, הוא אומר לי, אבל אתה היית בדרך ארץ. כמה רובדי בקרת איכות היה לכם בדרך ארץ? וזה התפקיד של מנהל כספים, הוא גם מנהל הסיכונים הראשי. לא לעשות את הבקרת איכות בעצמו, אלא לבדוק שיש רובדי בקרת איכות. אתם יודעים כמה היה לנו? 4 רובדים של בקרת איכות.
אחד ברמת הקבלני משנה, אחד ברמת החברה, דרך ארץ, אחד ברמת בעלי המניות, שזה המדינה, ואחד ברמת הבנקים, המממן. 4 שונים. מה אנחנו מבינים בחיים שלנו? כולה עשינו כביש שלראשונה בהיסטוריה של המדינה הזאת סיים on time, on budget, on quality. סליחה, לפני הזמן, פחות מהתקציב, ובאיכות תשפטו לבד. כמה פה יש? הוא שואל אותי. לא ידעתי, אבל לא היה לי נעים שאני לא יודע כמה יש ברכב, אמרתי לו 2. קבלו 1. אין בקבלת, אין מושג כזה. אמרתי לו, ואז הוא אומר לי, תגיד לי, מה קורה כאשר הבקרת איכות, מה התפקיד שלה? לגלות חריגות בדקה שהן קורות. לא תגמור את ה-20 מיליארד ואז תגיד לי חסר עוד 10. אלא אחרי שעשית אחוז מהפרויקט, להגיד האחוז לא עלה 200 מיליון. הוא עלה 300. הוא עלה 300. ולכן בואו נעצור, נראה שקודם כל ה-19.8 הבאים, מה לא נכון, וב' שיתקנו את ה-100, יחזירו את ה-100, כי התקציב הוא סגור. איך קוראים לדבר הזה? הוא שואל אותי. אמרתי לו, מה זה? recovery plan. הוא אומר לי, עכשיו בוא נקרא פה, כל אנשי הרכב, כל ההנהלה, כי אני עשיתי את זה. שאלתי אותה מה זה recovery plan, אף אחד לא יודע. ואז הוא אומר לי, מה אתה מתפלא? אין שם אפילו מינוי מקצועי אחד. חבר'ה, כששמנו חברת בקרה במע"צ, מה שגילינו ברכבת היה טוב. עכשיו, מנכ"ל מע"צ, שהיה אז, עד היום הוא לא מדבר איתי. הוא כבר במקום, הוא לא מדבר איתי. הוא לא מדבר איתי. למה? 2 לא הסכמתי לתת שקל. 2 הם לא עבדו. רק כל הזמן הכינו תוכנית תכנון מפורט ותקנו אותו. למה? כי הם הכינו תכנון מפורט, אומר כביש עולה 400 מיליון, באה בקרה, אומר זה עולה 900. אז כל עוד הם לא יודעים לתכנן כמו בן אדם, אז מה ניתן להם כסף? שיבזבזו אותו? עכשיו, מה המשמעות? המשמעות היא שלוקחים לכם את המיסים, מורידים תשואה מהמשק, נכון? את האופק צמיחה שלו, אופק סגירת הפערים שלו, ומעבירים את זה לפרויקטים שמה? לא יוצא מהם כלום, או כמעט כלום, או מעט מדי. אז זה לא שלא מופנים כספים, התועלת מהם בעייתית. זה חברות ממשלתיות. זה ערוץ אחד של השקעה במשק דרך חברות ממשלתיות. זה אותו אורי יוגב שבוחש עכשיו במינויים ברכבת? נס. ומה עם הקו לאלעד? עוד דבר הזוי. זה שווה לממן להם טיסה בחינם, לא מונית. בקיצור, אבל בסוף באמת אישרו להם את המסילות, ובאמת נגמר התקציב פחות מחצי. אתה הזכרת לי. לא, רגע, חלק נכון. הזכרת לי, ואז הוא אמר לי, הדבר האחרון, כתוב 5 שנים שנגמרו. אם גומרים את זה פחות מ10, אתה יכול לי מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. עכשיו, למה זה מהותי? כשאתה מעריך השקעה, במקום ב5 ו10, מה קורה לתשואה עליה? יורדת. לא חצי, אבל יורדת בשליש. צריך להבין את זה. נכון? אז כל שיקולי קבלת החלטות לא נכונים. תיקנו את התוכנית, עשינו אותה ריאלית, והורדנו חלק מהקווים הלא יעילים, והלכנו לממשלה, ומה ביקשנו? לפרוס את התוכנית, להוריד עוד קווים, לא לקחת סיכון על כל ה-20 מיליארד, שזה כבר עודכן ל-26, חלק מומן בביטול. מה הממשלה אמרה? לא, זה ציונות. הממשלה היא ריבון, אין מה לעשות. אתה יכול להגיד לה מה דעתך, אבל בסוף לא. בקיצור, ערוץ אחד זה הנושא של חברות ממשלתיות. ערוץ שני זה פרויקטים שהמגזר הפרטי עושה בהזמנה של הממשלה. למשל, כביש 6. מה? BOT. כן, BOT, PFI, יש לזה כל מיני ביטוי. עכשיו,
כשנכנסתי לתפקיד החשב הכללי, התברר שהפרויקט היחיד שהוזמן ובוצע והסתיים והחוזה עמדו בו, וגם בו, אותו דרך אגב פתחו, לא בתקופתי אבל פתחו, אבל לא משנה, עמדו בו, היה דרך ארץ כביש 6. כל האחרים, פרסה. אנשים מגישים הצעה במכרז, זוכים, ואחר כך פותחים. או אם לא, או שתשלם לי עוד, או שאני לא בוא נמשיך לזה. עכשיו, אני מזכיר לכם חובת מכרזים, מה זה אתה לא בוא נמשיך? אין לך ביטחונות שאתה אתה ביצוע. עדיין, אתה יודע, ערבויות בנקאיות? אתה יודע שאני הראשון בהיסטוריה של מדינת ישראל שחילט ערבויות בנקאיות? נראה לך נורמלי? עכשיו תשמעו שני סיפורים. סיפור אחד, נעשה את זה הפוך. נשלב את השני סיפורים בצורה. מתברר שבשנת 1999 אגף תקציבים, משרד התשתיות, החליטו צריך לעשות תחרות בחברת החשמל. לוקח פה סוגריים שאני רק אומר את זה כאמירה ואני לא אפרט, אני מקווה שתבינו לבד, אבל אם לא זה הרצאה אחרת. לפעמים העיוות הוא אמיתי, ואז הציבור צועק, ואז הממשלה עושה רפורמה שאנחנו כבר מתגעגעים לעיוות הקודם. אותו סיפור קרה בחשמל. ברור, מונופול, חברת החשמל, הם לא יעילים, משכורות מטורפות, השקעות לא ריאליות, לא מתומחרות נכון, וכן הלאה וכן הלאה, וזה נכון, צריך תחרות. איך נעשה תחרות? אמרו, נעשה מכרז, שבה המדינה, בחשמל יש ייצור, יש הולכת החשמל, באוטוסטרדות בארץ, ויש חלוקה לבתים, בשלושה מקטעים. בחלוקה לבתים קשה עכשיו להתחרות, כי יש רק כבל אחד, קשה. בהולכה זה מאוד יקר לעשות קווי הולכה, אוטוסטרדות כאלה, אז זה גם כן כנראה לא כלכלי. אבל בייצור, מה הבעיה להקים תחנה ולייצר? לא בעיה. אז אמרו, את התחנה הבאה של חברת החשמל, במקום שחברת החשמל תקים, נעשה מכרז, ויקים את זה שימכור את החשמל למדינה הכי בזול. אז הוא יקים, אנחנו נקנה את החשמל, והוא מתחרה על מחיר החשמל, שנגזר כמובן מההצעה שלו לעלות התחנה והפעלתה. נשמע טוב? עכשיו, תיאורטית, עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. עכשיו לקחו תחנה, לא את התחנות הפחמיות שעולות איזה 2 מיליארד דולר, לקחו תחנה שעולה איזה 200 מיליון דולר, מסוג מחזור משולב, שיכול להיות גם סולר, גם גז. זה תחנות בינוניות של 400 מגוואט, 370, ופרסמו מכרז, כל חברת החשמל, הזכיין שיזכה במכרז זה סוף. עכשיו בוא נחשוב רגע בהיגיון. כשאני אומר הזכיין הפרטי, מה הוא בידיים שלו בונים? זה מומחיות. מה אני יודע להקים, אתה יודע להקים גנרטור? לא, יש 2-3 גופים בינלאומיים, GE אחד מהם, סימנס אחד מהם. הם בעצם, אתה מזמין מהם והם בונים, זה האמת. אז אם אתה ממילא מזמין מהם והם בונים, אז למה שחברת החשמל תזמין ממשה, שמשה יזמין מ-GE? תזמין ישירות מ-GE. לא יותר פשוט לחסוך מתווך? 1. 2, חברת החשמל כבר קונה איזה 3 כאלה, נכון? אתה קונה 1. מה יותר זול? 3. אתה מקבל הנחה לגודל, גם יש עתיד, יש מערכת יחסים, נכון? טוב, מה לגבי מימון? מימון זה גם כן מרכיב בעלות. חברת החשמל אז הייתה טריפל איי. פרטי, כמו המדינה. זכיין פרטי, הוא לא טריפל איי, אז המימון שלו גם יותר יקר. אז העלות של התחנה יותר יקרה. המימון יותר יקר. אז איך הוא יחסוך? איך הוא יחסוך? במה הוא ייתן חשמל יותר זול? תפעול, יפה, מי אמר? יפה, קלטת אותו? תפעול. כמה מתפעלים את התחנה המשוכנת? 27 עובדים. אז תתפעלו את הפעילות! 2 עובדים פחות.
בשביל זה אשלם עוד 100 מיליון דולר. תן להם חשמל חינם לשניים האלה, היינו כבר ומונית, ואורן. אבל חברת חשמל תתפעל אותה עם 100-200 עובדים. לא, עם 27 אני אומר לך. הם עם 27, כמה תחסוך פה? טוב, בקיצור, אני אומר לך, אין דרך, גם אם זה יהיה הזכיין הזול בעולם, היעיל בעולם, והנדיב בעולם. הוא מוכן לעבוד במינימום של רווח, הוא צריך גם להרוויח, נכון? הוא מלכ"ר. אין מצב שהוא מוכר את זה במחיר שהוא פחות מ10% יותר. בסדר? קצת מסובך. נניח שהחשמל עולה שקל, אין מצב שהם מוכרים את זה פחות משקל, ו10 זה אם הוא חלוק. הוא מוכן לעבוד בחצי חינם, בסדר? זאת אומרת, התחרות הזאת רק תייקר את החשמל. רק תייקר, בשביל מה אנחנו צריכים אותה? גם איזה מין תחרות זאת, אם ממילא, מה זה תחרות? תחרות זה שאני אורנג' בא לך בכלל תקנה את הטלפון. ואז הוא בא מפלאפון, בכלל תקנה את שלי ואנחנו מתחרים על מי? עליך, נכון? פה אומרים לזכיין הפרטי, תמכור את החשמל במחיר שייתן המכרז למי? למרב? לא, לחברת החשמל. והיא תמשיך למכור לבד לצרכנים. אז איזה תחרות זאת? אז גם תחרות אין. אז מה זה? קוראים לזה? קומבינה. קוראים לזה בלוף. קוראים לזה מכרז שלא צריך. עכשיו, עשו את המכרז הזה. נתמודדו 7 גופים רציניים במכרז. זה מכרז יפה, שמתמודדים 7 זה הרבה. המחיר הריאלי אז היה 200 מיליון דולר לחברת החשמל, זאת אומרת, אני מדבר עכשיו במונחים של העלות הכוללת, זאת אומרת שלזכיין הפרטי הזה זה צריך לצאת כמה? אמרנו 10% יותר? 210. בסדר? 220, 210. הגישו 210, 220, 230, ואחד המציעים 170 מיליון דולר. לפי שער 5. האחים עופר אולי? איך אתה? מה זה משנה? האחים עופר. עובדים על אותם אחוזים תמיד. אנשים טובים. תורמים הרבה. בקיצור, אז 170 מיליון דולר זכו. זכו. מה עשה זה שיצא מקום שני? הלך לבית המשפט, אבל מה זה שטות עליהם? לא יבנו בחיים ב-170. אי אפשר, אם הם החליטו לתרום 40 מיליון דולר למדינה, אז מה יעשו את החשמל הזה? לא צ'ק 40 מיליון דולר. מה זה שטות עליהם? לא יבנו. מה בית המשפט אמר? לא מתערבים, זה מכרז, זה מה אני יודע, הוא הגיש הצעה, זכה, אם הוא לא יבנה ולא יעמוד אותה, תיגש, שעד. טוב. עובר שנה, או אולי אני לא מדייק בזמנים, בערך, עובר לצורך הסיפור, עובר שנה, אתה חושב שהם בנו? לא, באו למדינה. אמרו, אי אפשר לבנות ב-170. אי אפשר לבנות, טוב. מה אתם רוצים? רוצים 270. מה שנה? 270, שמעתם. עכשיו, פה אני מנחש, אני לא הייתי בקטע הזה, אני מתאר לך שם, אני לא אחרי הכול מסכנים, תעשו דבר, זה לא תואנה. סטודנטים, משהו. הוא לא אוהב, זה 235 דולר לא פחות לי זה עולה. זה בכלל, בגלל שאני תורם ואני נביא את הלב, זה אני ניחשתי, אני לא יודע, אבל בסוף הדבר חתמו על 235. עכשיו אתם צוחקים, אבל רגע, איפה כל הכסף הגיע? מה זה חתמו? מה זה חתמו? מכרז? חוק חובת מכרזים? איך אתה יכול לפתוח חוזה ולשלם 40% יותר ממה שהגשת במכרז? שמישהו הגיש לפחות מ-235. תראו לכם, זה שהגיש את 210 או 220, אני לא יודע, והלך לבית המשפט וזרקו אותו מכל המדרגות, מה הוא אמר? מה הוא אמר? הוא אמר, אני לא יודע, גם מנחש, זה פעם אחרונה בחיים שלי שאני משקיע במדינת ישראל. זה מה שהוא אמר. תבינו, אתם אומרים, הגיש במכרז, זה כאילו מילה בדואר ושנה. זה 2-3 מיליון דולר לפחות למלא מכרז כזה. לפחות העלות של למלא בדיקת כדאיות. הבדיקת כדאיות והמפרטים הטכניים והבדיקות והמשתים ואחרי דין ארוך חשבון והגלל שלו. זה מינימום. עכשיו, פתחו את החוזה, חתמו. איך חתמו, מה חוקי, לא חוקי, כלומר זה לא צריך לעניין את הגורם הפרטי. הם פתחו לו את החוזה, הסכימו?
מה אכפת לו? הוא כאילו זה לא עניינו. הוא בסדר. מישהו חכם בא ואמר לי, לבקש כמעט תמיד מותר. לא תמיד חוקי לתת. עכשיו, נתנו, אתם חושבים בנו? בבחן. עוברים 3 שנים, או 2 כבר. מתמנה בחור צעיר, צנוע. נשבע לכם, ביום הראשון שלי בתפקיד. מפקים על הדלת. זה אחרי 6 שעות? לא, האמת, שיומיים לפני שנכנסתי, הם כבר ביקשו את הפגישה, לפני שנכנסתי. טוב, יושב איתם, זה הנופל. איש יקר. והוא אומר, הם אומרים, תשמע, אי אפשר, אנחנו כבר אז אמרנו לכם ש-235. הדולר עלה, היורו ירד, זה עלה, זה ירד, כאילו. אכפת לנו שהדולר עלה, הדולר ירד. מה אם הוא היה יורד, היית מחזיר לי כסף? כאילו, מה, איך חוזה? תעמוד בו. אבל לא, אני רוצה שתפתח את החוזה, ואנחנו לא בונים. לא יהיה חשמל מדינת ישראל. אם אני לא אבנה, לא יהיה חשמל מדינת ישראל. אתה לא רואה שאתה חשמל? חשוב פה. טוב, כמה אתה רוצה? רק בשביל הסקרנות? 315 מיליון. עכשיו אני עושה הפסקה מתודית. חוזר ל-2001. 2 אחרי המכרז הראשון, ראו אגף תקציבים והתשתיות, אחלה עסקה עשו, לא? אתם לא מרוצים? לא מרוצים? כן. בוא נעשה עוד אחד. בוא נעשה עוד אחד. נפרסם עוד מכרז, אותה תחנה בדיוק, רק 2 מטר. אותה תחנה בדיוק. רק למען ההגינות, המחירים באמת קצת עלו בשנתיים האלה, אז מה ש-220 זה המינימום לזכיין הפרטי, זה כבר 250, רק כדי שנשאר. עכשיו, זו אותה תחנה בול. כדי לקחת את התפסים של התחנה הראשונה, שהשקעת בהם איזה $3 מיליון, ולהגיש את זה לתחנה השנייה, אתה צריך לעשות שינויים מינוריים, זה כסף קטן. אבל השקעת $3 מיליון, לא תיגש? כמה מה7 ניגשו? 3. איך ידעת? קראתי בספר שלך. אנשים באו מוכנים. חסר סיפורים. טוב, בקיצור, ניגשו רק הם. מכרזים בעם. חשוב וגם מי ירצה לגשת. הרי אם חוזה זה לא חוזה, אז לא משנה מה אני מציע. ניגשו רק הם, כמה הם הציעו? 366 מיליון דולר. עכשיו, למה זה רלוונטי? רלוונטי כי עכשיו צריך לפתוח, עכשיו ב-2003, אני ביום הראשון, צריך לפתוח את המעטפות, מעטפה, מהתיבת מכרזים, ולהכריז על הזוכה. מה הוא רצה ממני באותו יום? אחד, שנפתח את החוזה הראשון שנפתח כבר, זה 315, ושתיים, שאני אפתח את המעטפה ויחתום על הזכייה שלו. אני כבר יודע שזה לבד, זה היה ידוע. תחסוך לי, אני לא בקיא עוד בפרטים, לא פתחנו גם, וזה, מה המחיר שצריך? 366 מיליון דולר. מה תראו לי, אני פשוט רוצה להבין. זאת תחנה בול. למה על זאת אתה רוצה עכשיו 315, על זאת 366? אולי גם על זאת 366. לא נעים לי, בכל זאת, אתה רוצה, מה אני אתכם? אמרתי לו, תשמע. בחוזה הראשון שנחתם, אתה כבר בהפרה. נתחתם אנחנו לא צריכים את התחנה הזאת בכלל. ואני צריך את התחנה הזאת, שכבת חשמל תבנה אותה לבד, אני אחסוך את זה. לא רק בין שאני לא אקבל את זה 235, אקבל את זה ב10 פחות. לא רוצה את זה בכלל. אז תודה, אני ממש מודה לך שהפרת, לא אמרתי את זה ככה, אבל ממש מודה לך ושמח שהפרתם את החוזה. עכשיו יש לי הזדמנות, בטל אותו. חל את לך תערבויות, בטל אותו. אני גם לא יכול לתבוע אותם, כי גם נגרמו לי נזקים, אני רק מרוויח מזה טוב, חוזה השני. למה אני אתן לך אם אתה מפר? אתה משאול. לא, זה לא, אתה לא יכול. אוקיי. כי הוא יתאגד בחברה אחרת שלו, זה אישיות משפטית נפרדת, אתה לא יכול לעשות את ה... אבל במכרז כתוב לך שאתה לא חייב לקבל שום הצעה בסוף. רגע, אתה מקלקל לי את הסיפור, גונב לי את זה. הרב הביא אותי פה לזה. בקיצור, הוא הולך,
אני קורא לוועדת המכרזים, מורה לה לבטל את החוזה שלי. אנחנו נשלם $366 מיליון על משהו שהכל כך אנחנו לא צריכים, ודבר שני שעולה לא 250 ובכלל לחברת החשמל עולה 230? מה, מי? נתן את החוזה. מה זה אסור לך להתערב? זה מכרז! זה ועדת המכרזים שלי, כן? של החשב הכללי, אבל לא משנה. ועדת המכרזים היא אמורה להיות אובייקטיבית, לא לקבל הוראות מבחוץ, מחר פוליטיקאים ינחו אותה, מה זה שערוריה? אמרתי לה, באמת? מה את אומרת? מי מינה את הוועדה? אתה? לא אני, כאילו, אישית, אקס אופיציה. מותר לי למנות חברים? מותר לי לפטר חברים? אמרתי לה, אנחנו נפטר את כולם בנפץ. אני מיניתי את עצמי, עכשיו אני מפטר חברים. אומר, טוב, שכנעת אותי, בסדר, לא צריך. בסדר, מותר לך להתערב. אבל אסור לך לבטל את החוזה? למה? למה אסור לי לבטל את החוזה? זאת אומרת, כי אנחנו לא כתבנו במכרז שמותר לנו לבטל מכל סיבה שהיא. אמרתי לה, וזו חוות דעתך המשפטית. אמרתי, אני לא משפטן, אבל אני יודע שיש דבר כזה שנקרא אומדן, ואם מישהו הגיש לי הצעה שחורגת מהאומדן, בוודאי חורגת ככה, אני יכול לבטל לו, אז מה זה שזה חורג מהאומדן? אני צריך להגיד לכם, אני היועץ המשפטי של הוועדה. אני צריך להגיד את זה, את צריכה להגיד לי. לא חשוב, תביאו את האומדן. הלכו לוועדה, הביאו את האומדן, אתה יכול לתת לי את המחברת הזאת? אני יכול לתלוש את הדף הזה? אפשר דווקא את זה. אני דווקא את זה צריך. למה דווקא את זה? כי זה מה שבא לי. דווקא זה, עם כמה שרבוטים, בלי תאריך, בלי נוכחים, בלי כלום, אלוהים יודע, גם המספרים לא מסתכמים, $220 מיליון. בעודי בהלם, זה האומדן, כן? האומדן של הוועדה. הזבל הזה זה האומדן של הוועדה. בעודי, על סף התעלפות, האיש שמה קופצת. כאילו פה נהיה שמחת תורה. אמרתי לך שאי אפשר לבטל. עכשיו, אי אפשר לבטל על עצמך אומדן כזה, זה לא אומדן, בית המשפט יזרוק את זה מכל המדרגות. גם הוא לא יאמין שבכלל מישהו כתב את זה. אולי כתבת את זה הרגע. וזה באמת נכון, כאילו, אומדן זה לא דבר כזה. אומדן זה עבודה מסודרת, שאתה יכול לעמוד מאחוריה. אומרת לי, אין. אמרתי, אני לא משנה, אנחנו מבטלים את זה. אמרתי, אני לא מאשר את המשפטים. מה, את תעצי לי, מה העצה שלך? לא לבטל, 100%. דוחה את העצה, ביצענו. אמרתי, אני לא אגן עליך בבית המשפט. אמרתי לה, תשמעי, עד עכשיו הייתי בלחץ, עכשיו ככה את מגינה עליי, לא רוצה שתהיה מגינה עליי, אני אגן על עצמי. היא אומרת לי, תשמע, אבל זה לא יעשה, אני אדווח ליועץ המשפטי. לכי תדווחי למי שאת רוצה. אני מבטל, ושיתפה אותנו. אמרתי, לא, אני אכתוב לך מכתב, וזה אחר כך יהיה בתוך מטרתי. אני מזהירה אותך. אתה גם תפסיד בבית המשפט, גם תשלם את $366 מיליון, וגם את $100 מיליון שיתבעו אותך נזקים על זה שביטלת את החוזה, בינתיים שנתיים יהיה משפט, השנתיים האלה הם לא בנו, הם יגרמו להם בטח נזקים, אובדן רווחים, הדולרות מגיע עליה, היורו ירד משהו, יצחק, ותשלם גם את $366 וגם את $100 מיליון, וזה הכל על הראש שלך בניגוד להצעתי המשפטית, ואני אכתוב לך. אני אגיד לך מה יקרה. אל תכתבי מה שאתה רוצה, אבל אני אגיד לך מה יקרה, אנחנו מבטלים, לא מעניין אותי. מה שיקרה זה הדבר הבא. אנחנו נלך בלעדייך, כי את לא מייצגת. נלך לבית המשפט. בבית המשפט יבוא השופט ויבחן את הדברים, ואז אני אצביע, למרות שאין עדים, זה לא משפט פה עם עדים. אני אצביע בכל זאת מהעולם, אני אבוא ואני אצביע. ואני אספר לו את כל הסיפור של המכרז הראשון. מה זה קשור למכרז הראשון? זה מכרז ראשון, זה מכרז שני, אין קשר. זה גם חברות נפרדות. נכון, לא משנה, אותם בעלים, אבל לא משנה, זה חברות נפרדות, ישויות משפטיות נפרדות, מבחינה משפטית אין קשר. אמרתי, יש קשר, אין קשר, כשאני אתחיל לדבר, אלוהים גם לא יוצא. כשאני אגמור לספר את המכרז, פתחתם את החוזה הראשון, ופתחתם את החוזה השני, ואיך הסכמתם, ולא טבעתם, ולא חילקתם ערבויות, ולא עשיתם כלום. ובכלל איך פתחתם, מאיזה חוק, ואני אראה לו את האומדן, ובאיזה מצב אני, ואני אספר לו, שרציתי לבטל, ואתה מחסור, ואני אמרתי מותר, ויש אומדן, ואין אומדן, הכל אני אספר. כשאני אגמור לדבר, השופט, אתה תראו אותו, יגמור לבכות, להרגיל אליכם, לכסח את האם-אם אמא שלו.
זה, נגיד ששערוריה כזאת הוא לא ראה בכל ימי חייו. ולכן באופן חריג הוא מחליט להחזיר אותנו לתקן את האומדן. שמגיע חוק כזה, הוא ימצא, שמחה לה ושופטים בירושלים. יחזיר אותנו לתקן את האומדן, ואז יהיה לנו אומדן ואז נפסול אותנו. זה מה שקרה. עכשיו, אבל זה קרה אחרי שנתיים, כי ביטלנו, אנחנו משפט, לא משנה. בקיצור, עוברים במהלך הדברים האלה, עוברים כמה שבועיים, 3, 4, ואני יורד, הולך הביתה, עובר דרך לשכת שר האוצר, להגיד שלום, לילה טוב, הולך לראש שלו, איפה שהוא הולך, נכון? תצטרך עוד משהו. לראות אותו, יושב עם אביגדור יצחקי, החשוד בפלילים, יצחקי, בקרב משרד ראש הממשלה, ועם מנכ"ל משרד התשתיות, והם מנסים לשכנע אותו שלחץ עליי לפשרה, הפשרה. יש פה שתי תחנות, כל אחת 340 מגוואט, על אחת הם חתומים 235, בשנייה אני טוען שזה אומדן 250 ביחד 485. בסדר, הם יבנו תחנה ב-740 מגוואט, תמורת 485. מה אתם אומרים? 330. הרי תחנה כפולה לא עולה כמו שתי תחנות. טוב, כשדחיתי את זה, מודיע לי אביגדור יצחקי שאם אני לא חותם, זה היה יום רביעי, וזה אני זוכר את זה. אם אני לא חותם, בתוך 10 ימים, יום ראשון בעוד 10 ימים, 11 בעצם, יום, ראש הממשלה שרון מפטר אותי בממשלה. תשמע, אני מלא לא רוצה להספיק את זה. אז רק תעשה איתי חסר. ונפגש בבג"ץ ונראה מי יישאר. הם גייסו רוב בממשלה. יש לו סמכות דרך? לא, זה לא חוקי. אבל הם גם לשר האוצר אין סמכות. רק אם אתה פושע. אם לא פשעת זה מינוי סטטוטורי. אתה מבקר הפנים של הממשלה. מה, אם כל אחד יכול לפטר אותך מתי שבא לו, אז החתימה שלך היא לא בלתי תלויה. בקיצור, בסוף לא העיזו לעלות את זה לממשלה, זה לא היה עומד בבג"ץ. עוברים עוד שבועיים, 3 או 4, אני כבר לא זוכר. ואני מקבל זימון לדיון דחוף אצל ראש הממשלה בנושא מצוקת המים. סבבה. למה סבבה? כי עד שאני מוניתי, היה החלטת ממשלה לפרסם מכרזים למתקני התפלה למאות מיליוני קוב. האוצר התנגד, אבל לא הצליח למנוע את זה לממשלה. הממשלה אישרה, אז מה הוא עשה? לא יישם. לא רוצים מכרזים. עובדים על המכרזים. מתי תגמרו לבוא? עכשיו, אני לא יודע מה זה הדברים האלה. קראתי לנציב המים. אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתסתכל לי בעיניים, זה כסף של הציבור. כמה צריך? כמה צריך באמת? אישרו 415 מיליון. כמה אתה חושב שצריך? אמר לי, צריך 300 מיליון. אחר כך הוא יתקן את זה יותר והוצאנו עוד. אבל באותה נקודה, 300 מיליון. אמרתי, אני רוצה לך זה, 300 מיליון. היה מתקן אחד, הוצאו מכרז אחד, למען ההגינות, הוצאו מכרז אחד על 100, וזהו. אז שלמנו את זה, זה 300. טוב, בקיצור ולעניין, אז היה לי, שמחתי. מצוקת המים, הנה אני יכול להגיד שעם נציב המים בפה אחד, ואנחנו עושים את המכרזים ומקדמים אותם, ויהיה מים, והיה לי מה להשוויץ לראש הממשלה. טוב, דיון בתל אביב, בלשכת ראש הממשלה בתל אביב, וצריך לנסוע, אנחנו בירושלים, צריך לנסוע לתל אביב. בקיצור, נדמה לי זה היה ב-4 הדיון, אז ב-2:30, 2:40, ביקשתי מהמזכירה של שר האוצר, שאני אסע איתו פשוט. למה? אתה מרוויח שעת עבודה בדרך. בסדר. הסכימו וזה,
תיאמו לי את זה, תהיה ב-23, טוב, נאמר ב-23, טוב, הוא שלח את שטרית במקומו. מאיר שטרית, היה שר במשרד האוצר. כמו סגן שר האוצר. במקומו. עכשיו זה היה צריך, אדם קצת יותר מתוחכם ממני, זה היה צריך להעלות סימני אזהרה, נורות בוהקות, אבל אני לא חשבתי שום דבר לא חשבתי. עכשיו, שטרית בא והיה מרוצה. למה היה מרוצה? באותו צהריים, אכלנו ארוחת צהריים, אני והוא, אירחנו יותר נכון, לארוחת צהריים, את נשיא ואוליה העולמית, חברת המים הכי גדולה בעולם. למה זה חשוב? כי שנה קודם לכן, היו 3 מכרזים למים מינרליים, למתקני מים מותפלים קטנים, שכל אחד 30 מיליון. כל אחד 30 מיליון. בטקס החתימה, כמובן, פה את התרגילים האלה שמגישים הצעת מחיר פיקטיבית, נמוכה במיוחד, זוכרים, ואחר כך באים אומרים, תעלו. למה בא נשיא ואוליה לארץ? כדי להגיד לנו, הוא הפסיד, כי הוא הגיש מחיר ריאלי. הוא הגיש 70 סנט, ומישהו הגיש ב-40 ומשהו ממנו. שלושתם. למה הוא בא? הוא בא במיוחד כדי להודיע לנו שזו פעם אחרונה בחיים של ואוליה שייקח רגע לדרוך בישראל ובחרות שם. כן, שנת הסיפור. עכשיו, בטקס החתימה, חצי שנה קודם, לא אחרי חודש, או אחרי שנה, או אחרי יום, או אחרי שעה, בטקס, עם היין, רק חתמו, מראים כוסית, נכון? או הם אומרים לחשב הכללי, בא, עם היין! ברוך השם, אנחנו לא בונים במקרה. ברוך השם, אנחנו לא בונים. בסדר, בואו נתקלקו את הטקס, בואו נדבר על זה מחר. התחילו להם משא ומתן, כמה ייתנו? לא גמרו את המשא ומתן, נכנסתי אני. אמרתי, אין משא ומתן. אין משא ומתן, זה החוזה המקורי. מי שלא עומד, נחלק לו את הערבויות. באותו יום, שבוע קודם לכן, חילקתי את הערבות של הראשון. 35 עם ריבית 38 מיליון שקל. GE Capital, GE, כן, חברת GE, ג'נרל אלקטריק, נדמה לי טנקר, אבל לא בטוח, ולא זוכר מי השותף השלישי, זה החילוט הראשון. השני, באתי לחלט, בא אליי דדי בורוביץ', הבעלים של השני, אל תחלט, אני בונה. אני בונה. הוא אומר לי, אבל למען ההגינות, מכיוון שלא העלינו דעתנו שנבנה במחיר הזה, אז אין סיכוי שאני אגייס מימון? אמרתי, זה לא מעניין, אני תבין הבא. אמרו לי, בסדר, תהיה הגון איתי, תן לי הערכה של זמן לבנות. אמרתי, אני נותן לך הערכה של זמן לבנות. זה באמת הגון, אנחנו ניהלנו איתך משא ומתן, לא אני עוד, אבל לא משנה, המדינה זו מדינה. אני ניהלה איתך משא ומתן, הזמן של המשא ומתן, תן לך בהערכה של הזמן שאתה צריך לעשות. אבל זה ככה כבר יותר. ואני רוצה שתסתכל לי בעיניים ותתחייב, פחדתי שהמכרז הראשון, אמרתי לכם, היה רק אחד. פחדתי שרק הבעלים של המתקן הראשון, שזה נדמה לי תשובה. שהוא יהיה מונופול, הוא יהיה היחיד. פחדתי, אני אמרתי לכם, סיכמתי עם נציב המים, שאני עושה עוד מכרזים, רציתי שיתחילו במכרזים. פחדתי שיהיה לי רק אחד, כמו הסיפור מהאחים אופן 2. אמרתי, תסתכל לי בעיניים ותתחייב להתחרות במכרז. אמר לי, אני מתחייב. הוא בנה. זה המתקן בפלמחים. השלישי, לא תאמינו, פשט ברגל. סליחה, מה? קנתה אותו אחר כך, אחרי שנים. בקיצור ולעניין, GE מתקשרים לשר האוצר, קודם כל אליי, אני צירפתי לדבר, ואז מתקשרים לשר האוצר, אומרים, אם המטורף הזה לא מחזיר לנו בשלורים, כשאתה מחלט ערבות זה רק אחרי 7 ימים מזריעים לך את הכסף, הוא לא באותה דקה. אז עד 7 ימים אפשר לבטל עד הרגע האחרון, אחרי זה כבר זורם. בקיצור, אם המטורף הזה לא יבטל את החילוט עד תום 7 ימים, אנחנו מרימים את כל עסקנו מהארץ. GE, כן, החברה הכי גדולה בעולם. מה המילה שלהם? אמרת שהאמריקאים יש להם מילה וכו',
אז איפה המילה שלהם פה? בישראל כנראה... הם למדו. למדו להיות כמונו. אגב, את מזכירה לי משהו, אבל זה ארוך מדי בשביל לספר אותו עכשיו. האמריקאים בארץ מתנהגים... כמו ישראלים. יותר גרוע. לא, שבקיצור, אז אם הוא לא מבטל את זה, אנחנו מושכים את כל השכינו מישראל. כאשר להגיד לו לא משוגע, שג'י, בשביל זה 38 מיליון שקל מזורגגים, אנחנו נפסיד את ג'י בארץ. העסקים שלהם ילכו לאנגולה, מה, הם יקחו את הבלטו? לא פה, עסקים כאלה אנחנו לא רוצים. באותו יום שזומן הדיון מהרגע להרגע, נכנס הכסף. והיה לי את האישור מהבנק, בבוקר קיבלתי שיש לנו 38 מיליון בחשבון. בצהריים, אנחנו אוכלים צהריים נשיא ויוליה, מאיר ואני. הוא בא לצעוק עלינו, מאיר שולף לו את החילוט. כי הוא היה בטוח שאנחנו מנהלים משא ומתן, כי זה מה שהיה עד עכשיו. שהם נותנים להם יותר ממה שהם הציעו במכרז. שלף לו מאיר את הזה, הנה חילקנו את הכסף, וזה מדיניות חדשה הממשלה, ואנחנו עומדים וחוזה זה, חוזה, זה לא המלצה, וזה, מה זה אסון ושמחה, ובאמת, קצת שתינו אפילו יין לכבוד העניין, כי נשיא ויוליה בהתרגשות אמר, ככה, אני מתחייב להופיע במכרז של חדרה, זה המכרז הבא. אני מתחייב לפניך, אני באתי, אני לא מאמין, וזה, אני רואה שאתם אנשים ישרים, ומדינת שרה, וזה, יבוא. בארבע, אנחנו מזומנים לדיון על המים. אני ומאיר מרוצים, נבוא, נציג את ההישגים שלנו, ואוליה מתחייבים להופיע במכרז, דדי בורוביץ' מתחייב להופיע במכרז, המתקן באשקלון כמובן יופיע במכרז, יהיה לנו מכרז, נציב המים סיכמנו את כל המכרזים, הכל יופי, יש לנו הרבה מה להשתיק. נכנסים, יושבים, יש איזה 20-25 אנשים בחדר, ומתחיל הדיון על המים, אחרי 4 דקות, שרון מפסיק את כולם, עולה אליי, אומר לי, במה אם אתה חמד כוח? אני מבקש שאתה תחתום עליו. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אני לא יכול לחתום עליו, זה החוזה, נפר אותו, ובכלל ביטלנו כבר, זה צרוח עליי. צרחות אימים. אני אומר לכם, זה היה מפחיד. לא מפחיד ברמה של זה, אבל באמת מבהיל, אני מתכוון. הוא אדם מטיל מורה, לא יודע כמה אתם זוכרים, אבל הוא אדם מטיל מורה. לא יודע, כאילו לא עושה, אבל ממש צעקות בווליום מאוד גבוה, כולם בהלם, כן? עכשיו, מאיר, המסכן, ניסה להגיד לו על המים. זה לא... הנה, היא מצליחה. אמר איזה משפט. עכשיו, אתם מכירים בסרטי טבע כשהאריה הוא רודף אחרי איזה צבי, פתאום תנועה באיזה כבשה בשיחים. עצר. מסתובב במאיר. מישהו פה היה בדיסנילנד? בדיסנילנד יש את העניין הזה שאתה מכניס דיים. לא דיים, 5 סנט זה ניקל. מכניס ניקל, ואז, נכון, עושים ככה, וזה מטביע פרצוף אחר. נכון, זה מטביע את המטבע, זה מטביע פרצוף אחר. זה הדיבור שעבר לי לראש, כי הוא קפץ עליו, אתה רואה את מאיר? משתתח עד למטה, ויוצא פרצוף אחר. אז הוא גמר איתו, חזר אליי. צרחות אימים. שאני לא יודע מה לענות לו, אין. קודם כל אסור לו להתערב. אסור לו להתערב. דבר ראשון. דבר שני, חוקית, בכלל אסור לי לפתוח להם את החוזה. מה זה השטויות האלה? אסור! ואז הוא מסיים את הצרחות הללו שנמשכו איזה 10 דקות. בזה שהוא מורה לי לחתום, והוא לא ייתן לחבלנים להרוס את התשתיות במדינת ישראל ואת העבודה בנגב. עבודה בנגב, כן? 24 אנשים. עבודה בנגב. וזה הזכיר לי משהו. למה זה הזכיר לי משהו? התשתיות. התשתיות.
בפורום כזה ענק, לא בסודי עם משפטנים. עם משפטנים עושים תאמין לי, אני לא מספר לכם את הסיפור הכי גרוע. בקיצור, קודם כל זה לקח 10 דקות, ומאיר משך לו את התשומת לב, זה אפשר לי קצת לנשום אוויר, כי נשמתי נעתקה. תוששתי, ואז זה גם לא ידעתי מה לענות, עד שהוא אמר שאני אהרוס את התשתיות בישראל. כי לא יהיה תחנות, תשתיות, אין תשתיות, אין תחנות. עכשיו, מה מצחיק? וזה מה שאני הזכרתי. 3 חודשים קודם לכן, מי שם את הכספים של דרך ארץ? פרויקט התשתיות הכי גדול במדינת ישראל. והראשון שסיים on time, on budget, on quality. פעם בשנה יש תחרות של כל מנהלי הכספים בישראל. מי מנהל הכספים המצטיין של המדינה? מי נבחר בעוונותיי? אני. מי מעניק לי את המדליה? ראש הממשלה. ומקריא את נימוקי חבר השופטים. על מה אני מקבל את הפרס? את המדליה? על תרומתי הרבה לפיתוח התשתיות במדינה. אני אומר לו, ראש הממשלה, אני אעוז התשתיות? הרגע נתת לי מדליה על פיתוח התשתיות. אני עובד על המדליה הבאה. טוב, זה לא הצחיק אותו. אומר לי, אתה חושב שזה בדיחה? אתה עוד תראה. קם והלך. שאלות. והאמת הגעתי רק לשליש ההרצאה שתכננתי, כי אנחנו צריכים עכשיו את ההשקעות במגזר הפרטי. פעם אחת. כן, בבקשה. ההצעה קצת מזכירה לי את קצת משהו פשוטה של מיקי רוזנטל. ואת נוחילן. לא חידוש גדול שיש בעיקרון בממשל, ויש בעיה, ויש התדרדרות ברמת השחיתות במדינת ישראל. אני אמרתי לא אתה, אני אמרתי סליחה, אני מוכר. אתה רואה צל הרים כהרים. אתה חושד בכשרים. אתה אדם לא מאוזן. אני באמת, אני מתפלא עליך. שחיתות? איך אתה מעלה את דעתך דבר? בישראל? מה שיפה, לא באמת. מבחינה הזאת התקדמנו מאוד יפה, כי אנחנו מגיעים לרמות של מדינות מתקדמות מאוד בעולם. שזה יפה. עכשיו, קדמות. איזה כיף שיש יבוא. ואתה בתקופתך, בדימוי, גם מה שאני מספר, באמת היית שומר סף לא רע. השאלה אם איפה ההצעות באמת, מה צריך לקרות? מה צריך לקרות כדי שהמערכות הממוסדות האלה, שלא ביום אחד ולא ביומיים השתנו, ואני מכיר, ראינו לאחרונה את מנכ"ל משרד התחבורה התפטר, שהוא הגיע לתפקידו, והוא אלוף בצבא, הוא לא איזה אחד מסכן, גילה שהפקידים במשרד מנהלים את המשרד, והם הראו לו איך משתין עדיין. שהוא ראה שהוא לא יכול לשנות את מה שאני מכיר, אז הוא הלך. טוב, תשמעו, יש לי הרצאה שלמה על מאפייני הבעיה. יש תיאוריה, קודם כל מאוד מאוד חשוב שתדעו, זה לא איזה קונספירציה, וגם זה לא שאיזה חבורת מושחתים השתלטה על המדינה. זה לא. ממש לא. נכון, רמת השחיתות היא הגבוהה במערב חוץ מאיטליה, זה נכון. אבל זה לא, עדיין לא מסביר את כל העניין, ובטח לא כולם מושחתים. ממש לא. אבל בהחלט מיושמת פה במשך עשרות שנים מדיניות שלא משרתת את המשק הישראלי. אבל היא בהחלט יכול להיות שהיא משרתת אינטרסים של הפקידות. ולתיאוריה שמסבירה את ההתנהלות הזאת קוראים agency problem, או agency theory. הוא בעצם סוכן. זאת אומרת, אנחנו ממנים, בחברה דמוקרטית, אנחנו ממנים ממשלה או שממנה פקידות, שתנהל עבורנו את העניינים. אבל הם לעולם ינהלו את העניינים לפי האינטרסים שלהם, אלא אם כן אנחנו שמים עליהם מנגנוני פיקוח ובקרה ובלמים ואיזונים. זוכר את 4 רמות של בקרת איכות? פה יש בקרת איכות. מה, עכשיו תרשה לי לדבר כאילו אתם הציבור כולו. מה עשיתם? הלכתם להפגין פעמיים? תגיד, אתה עושה צחוק? במדינות כמו צרפת, שיש משהו מטריד אותם, הם מפגינים 2.
עד שלא ישתנה כל שבוע. מה אתם עשיתם? הגעתם פעמיים? בראבו. אז כשאנחנו מדברים על מנגנוני בלמים ואיזונים, בואו נזכור שאתם הציבור, אתם גם אני, כן? לא בלם ולא איזון ולא בטיח. בסדר? כן. אני מתנצל שאני יושב. אני דווקא, זה לא עניין של שאלה, זה שאלה שהמפגש הזה שאנחנו עשינו, יש להם איזושהי דרך ואיזשהו דבר שאנחנו רואים שאנחנו נעצרים וזה לא צומח ואנחנו צדק חברתי וכאלו. והפתרון, מה שהייתי רוצה זה לשמוע יותר פתרונות מאשר חוויות. דוגמה, אתה נתת את העניין של הרכבות והתשתיות וכל העניין הזה ושצריך להשקיע בתוך תשתיות ייצור ואני לא יודע, רוב העולם קודם כל עושים קו רכבת מהקצה לקצה ואחרי זה כולם קרובים אחד לשני. מה שקורה פה שכל פעם יוצרים איזשהו גרוש ואתה אומר שאפשר להביא אותם בטקסי אבל בטקסי לוקח שעה וחצי עד שהם יגיעו לשם ולא משתלם להם, לא משתלם. זאת אומרת, צריך לראות מעבר לזה את התמונה הכללית הגדולה מה קורה לכל זה, לדוגמה ליוקר הדיור. אם היה אפשר להגיע במהירות ממקום למקום ולהגיע לאיפה שאפשר לעבוד, היה אפשר לבנות באדמות יותר זולות ואז הנושא של הדיור בגדול היה משתנה בצורה קיצונית. אני מדבר על נושא אחד. דבר שני, יש לנו שתי ממשלות. יש לנו ממשלה אחת שצריכה לעשות, ויש לנו ממשלה אחת שקוראים לזה נערי האוצר, שהם למעשה, הם בעלי הבית, הם בעלי ההון של המדינה, הם יושבים עם הרופאים, והם יושבים עם המתמחים, והם קובעים כמה שהם ירוויחו, והם חושבים איך אפשר לעשות את העלות הכי זולה, כמו שאמרת במכרזים, על מנת לקבל תועלת שקופה תלך ותצמח. ולדעתי צריך פה להפסיק את הניהול הכפול הזה. אני חושב שדוגמה משרד הבריאות צריך להיות לו איזשהו תקציב שהוא מבזר והוא לא צריך לבוא לפתח כל פעם למשרד האוצר להגיד בוא תבדוק אותי, סליחה למה לבדוק פעמיים, אתה צריך מומחים, צריך להיות מומחים באותו מקום איפה שזה, למה הנהלה כזאת של המדינה. והייתי רוצה לשמוע ממך קצת פתרונות ולא רק חוויות. תודה. אז קודם כל ביחס לסיפור הראשון, אני מצטער, כנראה שלא הסברתי את עצמי טוב, כי לא הבנת שום דבר מהסיפור. אני לא אמרתי... לא, אני הבנתי, זה בסדר מה שאמרת, רק אני אומר שאנחנו קוברים את הילד... לא, סליחה, אתה אומר שלא הבנת... תן לי לסיים לא צריך לשפוך את הילד יחד עם המים. זאת אומרת, צריך לעשות במהירות את התשתיות האלה. ולפני זה, ולא להיתקע 4 חודשים מתחת למגירה של זה. ויש לעשות את הבדיקות האלה, זה צריך להיות בזמן. המטרה של הסיפור הייתה לא שצריך רכבת או לא צריך רכבת, אלא שצריך להשקיע בפרויקטים שהם בעלי הכדאיות הגבוהה ביותר. למשל, אם החליטו לעשות רכבת... כדאיות למי? כדאיות המשק. לא, כדאיות לציבור. זה אותו דבר. אותו דבר. זה אותו דבר. אני אומר שמקבל לציבור. אוקיי, אני מתכוון לציבור. בבחינה פשוטה, בעין בלתי מזוינת של הכדאיות לציבור, הייתה מגלה שרכבת שנוסעים עליה 20 נוסעים ועולה 2 מיליארד שקל, היא לא כדאית לציבור. לעומת זאת, רכבת לנצרת, שייסעו עליה אלפים, היא יותר כדאית מרכבת שנוסעים עליה 20. זה היה המטרה של הסיפור. וכאשר החליטו על הפרויקט הכדאי, צריך גם לוודא שמי שמבצע אותו יודע לבצע. ושיש מישהו שמפקח שהוא גם ביצע. זה היה המטרה של הסיפור הראשון. לגבי הסיפור של נערי האוצר, תראה, אני האחרון שיסנגר עליהם. ואני מסכים איתך שהם הבעיה. אבל אם הסקת מפה שמה שצריך לעשות זה להסיר את הפיקוח והבקרה, אז אני אענה לך בעוד סיפור. כי אמרת בריאות. חבר טוב שלי, אביו נפטר בסוף השבוע, ביום חמישי בלילה. ביום שני הוא קיבל שבץ, אדם מבוגר, נפל,
קיבל מכה חזקה בראש, לקחו אותו מהר לבית חולים, החליטו לעשות ניתוח. מסיימים את הניתוח, ניגשת המשפחה לראש המחלקה, מנהל המחלקה, עושה את הניתוח. רוצים לשאול אותו מה הפרוגנוזה, אם יש עוד מה לעשות, מה הסיכוי. אמר להם, תתאמו ביקור במרפאה הפרטית שלי. ואני אגיד לך, תיאמו ביקור למחרת היום במרפאה הפרטית, אמר פחות או יותר, אין מה לעשות, שילמו את ה-1,500 שקל או משהו כזה. מערכת הבריאות זו אחת המערכות החולות ביותר שאני מכיר. החולות ביותר שאני מכיר. אם אתה חושב שהאוצר שולט שם, אז אתה טועה, לא שולט מספיק. רק כדי לסבר לך את האוזן, יש נכסים עצומים של קניין רוחני ופטנטים בבעלות המדינה, שפותחו על ידי עובדי מערכת הבריאות ועל פי חוק שייכים למדינה. אתה יודע מה האחוז של הפטנטים האלה שרשומים על שם המדינה? אתה יודע מה האחוז של הפטנטים האלה שרשומים על שם העובדים ובני משפחותיהם כדי להסתיר שזה על שם העובדים? 100-0. כולם נגנבו. סליחה. לא נגנבו, אני מתנצל, חוזר בי, גם אני רואה אצל ערים כערים. הושאלו שלא על מנת להחזיר. עכשיו כדי לתת לך פתרונות, אני מצטער. אני לא יודע לעשות את זה בשעתיים. כי אתה אפילו לא התחלת להבין את הבעיה. לפני שתבין את הבעיה ואת ההיקף שלה, אי אפשר להסביר מה צריך לעשות כדי להפוך את זה. ורק אחרי שנבין את כל הבעיה, נדע מה לעשות, אז נבין איך לעשות. ובשביל זה תצטרך לבוא לקורס שלם. קריאה אקדמית או לא. אני עושה עכשיו פרופגנדה. בתואר השני, יש לי קורס שלם. פתוח לציבור אבל. לא, ואני לא מקבל באופן. מותר הערה באמצע? כן, בטח. אני לא יודע עד כמה אתה יודע שאני מבין או לא מבין, אבל הרבה שנים חשבו שאנחנו כולנו אידיוטים ואף אחד לא מבין בכלכלה. וחשבו שאנחנו כולנו אידיוטים ולא מבינים. מסתבר שבמשך הזמן הטיפשים האלה למדו, ותאמין לי שקראתי ככה ספרים לגבי הדברים האלה. לא אישית, אבל אני אומר, אסור להתייחס לזה בצורה כזאת. אני חושב שאנחנו צריכים להיות שותפים, לא להגיד אתה לא יודע ואני אסביר לך. לא. אבל גם פה אני חושב שלא הבנת אותי. אני חושב שהציבור צריך לזכור שני דברים. הוא לא צריך להיות מומחה לכלכלה. הוא צריך להיות מעורב. הוא צריך להבין שהמצב במשק מאוד לא טוב. הוא צריך לעמוד על שינוי בצורה הולמת, עקבית, רציפה, יציבה. מה הציבור עשה? 2 הפגנות במרחק של חודשיים אחת מהשנייה? זה מה שעשיתם! ואתה צודק, רגע, משפט אחרון, ואני מתנצל, אני בחרתי כלפיך מילים לא מתאימים, אני חוזר, לא התכוונתי שאתה לא מתאים, התכוונתי שזה לא משנה, אתה לא צריך להבין כל דבר. אני לא קראתי הרבה כלכלה, אני פחות יודע, דיברת בתחילת ההרצאה על אותם 1,000 שקל המתגלגלים, נכון, שהופכים להיות, עכשיו, אני האחרון שיכול לגדול בהבנה בכלכלה, אבל זה בוודאי רק במשק סגור. זאת אומרת, אם אני לוקח את אותם 1,000 שקל וקונה מוצרים של יבואן סיני, אז זה נעלם, אוטומטי. לא, זה לא במשק סגור, זה במשק שנמצא מתחת לעקומת התמורה שלו. זאת אומרת שהוא לא מייצר את כל כוח הייצור שלו. אבל עדיין, שאלה כזאת, וזה אנחנו 62% מה... לא, בסדר, אבל בוועדת טרכטנברג... זאת אומרת, אם היינו בארצות הברית, אז לא הייתי אומר לך תגדיל את הצריכה הפרטית. זה הכל עניין של איפה אתה נמצא. בסדר? מה? בוועדת טרכטנברג... איפה? הם מאוד אוהבים את הרעיון הזה של להגזיר את הרוטשילד במצב. צריכים להתעסק עם עצמם. השאלה היא כזאת, בוועדת טרכטנברג אחת ההמלצות בהם כלכלנים רציניים. למה? אגב? זו שאלה טובה. אגב, כלכלה זה כמו רפואה.
אם המשק הזה צריך ניתוח מוח, היית הולך לווטרינר ואורתופד? הם כלכלנים מעוללים, למה? הם מקרו-כלכלנים? הם מקרו-כלכלנים? לא, הם אחד מומחה למימון, אחד מומחה למו"פ. ההמלצות שלהם זה המלצות לחילוש המשק. התוכנית להחלשת המשק. יש שם אוסף של המלצות הזויות שייושמו, אוסף של המלצות טובות שלא יקרו, ואוסף של דברים שלא קשורים לא לזה ולא לזה. לפתוח את המשק, פשוט לפתוח את המשק לחו"ל ולסין בעיקר. לפתוח את המשק ולהוריד את כל המגבלות. זה אותם 1,000 שקלים שיעמו יותר מהר. יקירי, זו דווקא ההמלצה הטובה, ולכן קראתי הבוקר שהם דוחים אותה ל-2013. לזה התכוונתי בהמלצות הטובות שלא יהיו. למה היא דווקא טובה? כי אם אני ב1,000 שקל קונה מוצר... לא, כי בגלל שאין יבוא, תנובה לוקחת לך 2,000 שקל. בגלל שאין יבוא מתחרה על למשל מוצרי מזון, כי המכס... אבל בטקסטיל החלוקה ובכל הסחורות האחרות... צודק, אכלנו אותה מה זה בגדול, במקום 200 שקל לטי-שרט אנחנו משלמים רק 40 שקל. מה זה אכלנו אותה? וזה נכון, הפסדנו X עובדים כפול השכר שלהם, והציבור הרוויח, נניח, נניח 6 מיליון, בדיוק, וזה, התועלת עולה על עלות. אין צעד בכלכלה שלא עולה, אין דבר כזה, כל דבר עולה. השאלה אם העלות יותר גבוהה מהתועלת, או התועלת יותר גבוהה מהעלות. המטרה של מדינות כלכלית זה לנהל מדיניות שהתועלת מהצעדים תהיה יותר גבוהה מהעלות שלהם. אין צעדים כאלה. בהמשך בדיוק לנושא הזה, בנקודת זמן הנוכחית של היום, אם לא טועה, שאתה בוועדת בכר, אם אני זוכר עדיין. אתה חושב ש... זה מה שאני לא יכול לשאת. אמרתי ואני לא טועה. אתה צודק, אני לא אמרתי שאתה טועה, אני ישבתי בוועדת בכר 70 או 80 שניות. בנקודת זמן הנוכחית, אתה חושב קיבלתי את המינוי, הלכתי ליושב ראש הוועדה, אני בן מסודר, שאלתי אותו, אני יודע, הוועדות יש כבר כיוון, מה הכיוון? והדוח מוכן. מה הדוח? אמרו לי מה הדוח, אמרתי אני בוועדה הזאת לא יושב. זה יגרום להכפלה אם לא שילוש של העמלות, העלאת הסיכון על הנכסים, ירידת השירות ואין פיקוח, כי הפיקוח על הביטוח... על הבנקים הרבה יותר חזק. אז אני הלכתי לשר האוצר, המלצתי לו לקבור את הוועדה הזאת ואת הדוח הזה שעומד להתגבש, לזרוק אותו לפח, כמו שאני מציע עכשיו לראש הממשלה, תיקח את הדוח ולזרוק אותו לפח. לפח. אל תיישם אותו. זו תוכנית הזויה. הזויה. תחליש את המשק. רגע, לפרק את חייב לפרט קצת על העניין. נו מה, ב10? תסבו אותי, אני רוצה לשאול. אז הייתם צריכים לשאול את זה קודם. נו יאללה. לפרק את הריכוזיות לא כדאי. אתה יודע, אני אגיד לך בארבעה משפטים. אני אגיד לך בארבעה משפטים. משפט ראשון, נטל המיסוי בישראל מעוות בגלל שני מוקדים מרכזיים. אחד, המיסוי העקיף מאוד מאוד גבוה, ולהוריד מיליארד שקל ב-2013 של מכסים, זה לא להוריד את המיסוי העקיף. זה דבר ראשון. זה מעט מדי. לא, מאוחר, לא יודע אם זה יקרה, אבל גם אם זה יקרה היום זה מעט, זה כלום, זה פינה. אנחנו צריכים להוריד פה 15-20 מיליארד שקל של מיסים עקיפים. לפחות. דבר שני, עיוות שהחברות הגדולות במשק נהנות מהסדרי מס ייעודיים. 2%, 6%, 4%, 0, מינוס, דרך כל עשרות הוורסיות של חוקי עידוד השקעות הון. לכן מצידם שאת החוק, את מס חברות שמשלמים העסקים הקטנים והבינוניים שיהיה 800, מה אכפת להם? הם משלמים 4. את שני הדברים האלה, הוא עבר שומה? לא, לא רוצה. דיבר. גם אנחנו מדברים, אז מה? אז את ההסדרי מס היהודיים הוא לא ביטל. מה הוא העלה? את המס חברות שמשלמים העסקים הקטנים והבינוניים. הם הבעיה במשק.
אחר כך, את המס על האופציות. מי שמקבל 30 מיליון שקל באופציות, משלם 25% מס. אתה משלם 48, 50 לפי זה במס. מס חברות לא חזר רק היום מסכום כמעט מסוים? 60. שנייה. למה מי שמקבל 30 מיליון שקל באופציות צריך לשלם 25%? ואתה עכשיו, מה זה הרגע? מה הבעיה? הנה הרגע, עכשיו. אני שר אוצר, היום אני מבטל. הרגע, בדקה הזאת, בדקה השנייה, מתחיל, תביא את השומה הראשונה, תביא את השומה השנייה, תביא את השומה השלישית, אז זה במס, זה במס. אתה אומר שיש עוד דברים אחרים שהם שואל אותי, אתה רוצה שאני אענו. זה לא מופיע בדוח. מה כן מופיע בדוח? את המעמד ביניים הגבוה של השכירים, מעלים להם את המס. והעסקים הקטנים והבינוניים שמעלים להם את מס חברות. גם הם חלק מהצמיחה. מי שפוגע בהקצאה נכונה של המיסוי זה החברות הגדולות, לא החברות הקטנות והבינוניות. זה בעלי ההון, לא השכירים שמרוויחים 42,000 שקל. זה דבר שני. דבר שלישי... מנציחות המצב הקיים ועוד אפילו מבדילות. בדיוק. רק עכשיו, 5 שנים לא נדבר על זה, כי הנה, יש כותרת. יש כותרת. מישור שני, זה מישור המיסוי. מישור שני, זה מישור התחרותיות. תחרותיות לא עושים בזה. צריך לפתוח את המשק. צריך שהממונה על ההגבלים יפתח את המשק. באמת? למה הוא לא פתח עד היום? תחרות, אתה יודע איך עושים? תסתכל בעוד חודשיים מה אני אפרסם בוועדת הרכב, אני אעבור כשל, לרחל בתך קטנה לכתוב את החוק. מה צריך לעשות? לא יגיד, ההוא שם, אתה צריך לטפל. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אחד הפטורים ממכרז שביטלתי, בנק יהב, שעלה 800 מיליון שקל. 800 מיליון שקל. באיזה מיסים? תזכיר לי? נתנו פטור ממכרז. למה לתת פטור ממכרז לשירותים בנקאיים? מה, אין בנקים במדינה הזאת? מאיזה סעיף בחוק מותר לתת פטור ממכרז שיש מלא עסקים שמתחרים? קדחת. החשב הכללי שקדם לי, זה שקדם לי, הוא חתם על הפטור. אתה יודע מה הוא כתב? אבל אני ממליץ לחשב הכללי הבא לא לחדש בעוד 10 שנים. זה יותר הרגיז אותי מזה שהוא חתם. בסדר? אז אני לא אוהב המלצות של ההוא יפתח את השוק לתחרות. תפתח, צריך לפתוח. תפתח, תעשה את העבודה, תעבור ענף, תפתח, מה קרה? זה מישור השני. מישור השלישי, דיור. צריך לבנות 75,000 דירות. באמת אני חושב רק 74, עכשיו תראה 75 זה יפתור את הבעיה. מי יבנה? איך יבנו? תעלו מה? אולי בתוך הטרחטנברג 2. שובו של הטרחטנברג. זה הדיור. דבר שלישי. לא בא לסנגר על הוועדה. שאלת אותי, למה צריך לזרוק זה לפח? צריך לזרוק זה לפח. כי יש שם המלצות גרועות. ההמלצות הטובות לא ישימות, וזה יוצר מסך עשן כלפי הציבור כאילו מטופל משהו. ומה שיקרה זה שבעוד שנה המצב של הציבור יהיה יותר גרוע. לילה טוב. ביי.